לסיכרת הספנות מרמוס, איסמי. פרזידנט ברוס, איסמי. קפטן סמית. קפטן סמית. נוסעים יקרים. דיר פסנג'רס. אנשי צוות. קרו. גבירותיי. ליידי. רבותיי. ג'נטלמן. קולגות. קוליגס. לא! נו. לא! אני אומר. I say yes. בתור מהנדס מומחה ומנוסה, אני מודיע בזאת. As an experienced expert engineer, I hereby announce. הטיטניק לא יכולה לטבוע. The Titanic is unsinkable. לא יכולה לטבוע. Unsinkable. דבר כזה לא ניתן לעלות על הדעת. Unsinkable.